החלום של בעצם היה תמיד להופיע מול קהל. אני רוצה להיות שחקן בפסטיבל לילדים, לשמח ילדים על ידי הכישרון שלי. הכל התחיל מרצון ואולי חלום של שני אנשים תסמונת דאון שגרים בקיבוץ חפציבה, שרצו להגיע לתיאטרון אחר. פגשתי קבוצת שחקנים מאוד מאוד מרגשים, אנשים מקסימים ומיוחדים, ובעצם התחלנו תהליך של חוג תיאטרון. היה פה באמת רצון לקרב לחברה בישראל את האנשים שמוגדרים כחריגים, כאחרים. חלום שלי, שיהיה לנו בית ספר לתיאטרון, לאנשים עם צרכים מיוחדים, שיכלול בו הכל, כל האומנויות. הדבר שהכי שמח אותי זה שהם ילכו ברחוב ואנשים יגידו להם, אנחנו מזהים אתכם. את החלום להיות שווה בחברה הישראלית. כשמכירים אותך ברחוב ורואים שאתה לא סתם בן אדם. אתה בן אדם כמוני, כמוך, או כל אחד אחר. מנסים להתמודד עם חומר שלא מתעסק במוגבלות ובשונות. להפך, הולכים למשהו שהוא נעלה ונחשב הכי תרבותי שיש, שייקספיר, ומנסים לעשות אותו בכלים שלנו. הרי מה בסך הכל האדם רוצה, אה? אהבה. לאכול. לאכול. לשתות. שמחה. ואם בכל זאת מישהו את העניין החמיץ, תחשבו על הכל כמעין חלום להגיד. איפה הים? אה? איפה הים? איזה ים? מה אתה רוצה? הים.